אנחנו, בשעה הקרובה, אנחנו נעשה גם קצת יותר העמקה בנושא של הפרופיל. יש עוד כמה דברים שאכן מור סקרה את המעטפת, את הדברים העיקריים. אני חושב שכיועצים יש דברים נוספים שאתם צריכים להכיר מבחינה מקצועית, גם אם זה לא לשימושכם ביום יום, צריך להבין את השורשים של כל המערכת הזאת. ואני דווקא אתחיל לא במערכת עצמה, אלא מה עומד מאחורי המערכת. ומה שעומד מאחורי המערכת בכל מה שקשור לפרופיל שנקרא דרגה וותק, ואני מדגיש פרופיל שקשור בדרגה וותק, כי יש 4 פרופילים. ואנחנו נדבר על זה תכף, מהם 4 הפרופילים שיש, שבאים לידי ביטוי בשקלול שנקרא עלות שעה שבועית. אבל נתחיל בפרופיל הבסיסי שנקרא דרגה ותק. המורים מאופיינים בעצם בדרגות שונות, שזה יכול להיות מורה מוסמך, מורה בחירה, מורה BA, MA, דוקטור, מתמחה, בלתי מוסמך, והוותק שלו שמוכר על ידי משרד החינוך. בסופו של דבר, הבית ספר מקבל פרופיל לפי BA בלבד. אין פרופיל MA בבית ספר, יש פרופיל BA בלבד. כל המורים הם MA, כל המורים MA, נקבל פרופיל של BA. לפי ותק מסוים שנע על הציר מ-1, ותק 1 עד 36 שנות ותק. אין פחות משנה אחת, מן הסתם, אין יותר מ-36. זאת אומרת, מורה שנמצאים בוותק מעל 36, יש ברירת מחדל של 36 שנות ותק לצורך חישוב פרופיל, בסדר? של המוסד. לצורך העניין הזה אנחנו צריכים איזושהי טבלה שמביאה לידי ביטוי את כל המכלול של הדרגות והוותקים, לכדי בסופו של דבר איך מחושב הפרופיל לפי BA מ-1 עד 36. והטבלה הזאת היא פה, והיא נקראת טבלת משקלים אבסולוטית אגב, שבעצם מה שאנחנו רואים פה, לפי כל סוגי הדרגות, ממתמחה ועד לדוקטור, ואנחנו בדרך כלל מתעסקים עם מתמחים, מתעסקים עם בכיר, מוסמך, בכיר, BA, MA, דוקטור, פחות מתעסקים עם הבלתי מוסמכים, זה לא כל כך בא לידי ביטוי בבתי ספר תיכוניים, אבל אם יש. וזה על ציר אחד של הציר ה-X, בציר ה-Y יש לנו את הוותקים מ-1 עד 36, בסדר? ואז בעצם אנחנו רואים מה המשקל האבסולוטי של כל מורה ומורה. למשל, אם יש לנו מישהו שהוא BA ויש לו 10 שנות ותק, אז הוא 1.372. אני תכף אסביר למה זה משמש. ואם יש מישהו שהוא MA עם 28 שנות ותק, המשקל שלו הוא 2.124. עכשיו, כל הדבר הזה נמצא ברקע שלנו בתוך התוכנה כבר, בסדר? הטבלה הזאת היא נמצאת בתוכנה, אבל צריך להבין שזה חלק אינטגרלי מחישוב שנקרא פרופיל דרגה וותק של המורה. כי המערכת מתבוננת והיא עושה את ההצלבות האלה לפי כל מורה ומורה. הדבר הנוסף בעצם, וזה אנחנו נעשה ביחד, חישוב פרופיל שהוא פרופיל ידני. ואני אסביר לכם מה המערכת בעצם עושה. מה המערכת עושה? היא בעצם לוקחת את כל המורים שאנחנו רואים, שאגב, המערכת שלנו היא קלאסית. מדוע? כי אין כמעט מגע יד אדם במערכת, חוץ מהפלוס ומינוס, ואולי איזה שהם שינויים קלים שאנחנו מכניסים, אנחנו שואבים את כל הנתונים ממשרד החינוך. זאת אומרת, זה לא מקשה על בית הספר להשתמש בתוכנה, כי הוא לא מקליד שם שום נתון של מורה ושום נתון של תלמיד. אנחנו מקבלים את זה אוטומטית ממשרד החינוך. אבל מה המערכת בעצם עושה? היא לוקחת שם של מורה, של המורה הזה, זה בית ספר אגב אמיתי, בסדר? שיש לו דרגה BMA, הוותק 28, ויש לו 15 שעות שבועיות, ובסיס המשרה הוא 20. בסדר? לוקחים את הבסיס על השעות הפרונטליות בלבד, ולא על
שעות הרפורמה, בסדר? ואז היקף המשרה, מן הסתם, זה היקף המשרה C שווה A חלקי B, נכון? השעות חלקי הבסיס, בסדר? זה מה שהמערכת עושה. היא לוקחת את היקף המשרה, והיא סוכמת גם את היקף המשרה, בסופו של דבר, על כל 12 או 15 המורים שיש פה. כל אחד לפי הדרגה שלו והוותק שלו, יש את היקף השעות שלו, היקף המשרה. אחר כך הוא לוקח את המשקל. זה המשקל האבסולוטי שראינו בטבלה הקודמת. המערכת מתבוננת, והיא לוקחת את מי שיש לו MA 28 שנות ותק, והמשקל האבסולוטי של המורה הזה הוא 2.124. בסדר? לפי הטבלה. ו-MA 17 שנות ותק, המשקל האבסולוטי 1.76, וכך לגבי כל המורים. השלב הבא זה נקרא שלב השקלול. השלב השקלול לוקח את C, את היקף המשרה, ומכפיל את זה כפול המשקל. C כפול D, בסדר? ומגיע לשקלול, וסוכם. כשאנחנו לוקחים את E חלקי C, בסדר? E חלקי C, זאת אומרת, סיגמה השקלול כפול סיגמה היקף המשרה, חלקי, סליחה, E חלקי C, אנחנו מקבלים איזשהו מספר, בסדר? שהוא 1.455. עם ה-1.455 אנחנו חוזרים, המערכת חוזרת לטבלה, ומסתכלים עכשיו רק על עמודה ה-BA, בסדר? ואנחנו הולכים BA 1.456, שזה הכי קרוב, מגיע למוסד BA 13. וזה מה שהמערכת עושה, בסדר? מאחורי הקלעים. טבלה השנייה? מי שנורא נורא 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 רוצה לעשות חישוב פרופיל ידני, ולא להיות תלוי במערכת, יכול. או לבדוק את המערכת. או לבדוק את המערכת, בסדר? כי זה מה שהוא עושה. הוא לוקח את טבלת המשקלים האבסולוטית, הוא מכניס לפה לפי דרגה וותק, ובעצם היקף המשרה לפי מה שמדווח, סיגמה זה, סיגמה זה, וזה חלקי זה, בסדר? הוא משתמש בזה בבקרה. מה? כשנעשה בקרה, נוכל להשתמש בזה. כן, אני חושב שהמערכת שלנו יודעת... רגע. אז אני תכף אסביר מה הבקרה. אני לא ממליץ לאף אחד להתחיל לעשות פה ידני, כי לפעמים יש גם 100 מורים, וחבל לכם על הזמן. וזה אגב האבולוציה של נתיב. היינו עושים את זה ידני. בסדר? ב-1995 היינו עושים את זה ידנית. בסדר? די, פיתחנו ושכללנו והכל. אבל זה הרציונל שעומד מאחורי זה. עכשיו, 1.455, אנחנו יכולים לראות שאם אנחנו הולכים פה, קודם כל, לנתוני כוח אדם של אותו בית ספר, אז בעצם זה דוח של משרד החינוך. אז אנחנו רואים פה את הדרגה שלהם, בסדר? את הדרגה, את הוותק שלהם, וכמובן את השעות הפרונטליות של הבית ספר. מפה כמובן שאבתי את הנתונים בשביל לעשות את הסימולציה הזאת, בסדר? ועוד דוח שיש במערכת ומור שיקפה, זה הדוח שנקרא דוח חישוב פרופיל, בסדר? שבעצם עושה את הפעולה שעכשיו הראיתי שהמערכת עושה, וזה הפעולה הידנית. ואם אנחנו נרד למטה, אנחנו נראה שחישבו למוסד BA 13, והנה המשקל 1.455, זאת אומרת, הפעם משרד החינוך לא טעה. בסדר? לא, הפעם הוא לא טעה. לא. בסדר? אבל זה מדויק. זאת אומרת, זאת השיטה. לקחתי בית ספר ועשיתי פשוט עבורנו להשתלמות את החישוב הידני, וקיבלנו בדיוק את אותה תוצאה. כל הדבר הזה נמצא בדרופבוקס? מה? כל הקבצים האלה? נמצא לא רק בדרופבוקס. במערכת. לא, החישוב הידני. לא שראינו עכשיו. חישוב הידני? הטבלת משקולות. הוא נמצא הוא נמצא לא בדרופ. בקבצים לא. איפה היא? לא יודע, אני צריך אין בעיה להוציא את זה, הוא נמצא בחוברות משרד החינוך. יש את זה בדרופבוקס לא, ועדכונים שאתה מהילד עשית את לדעתי. החישוב הקבצים האלה, נו. איזה?
קצה אחד אחורה. זה. לא, חישוב שאתה עשית. לא, זה אני בניתי את זה לבד, זה לא בדרופבוקס. אוקיי, אז אפשר לשים את זה שם. החומר לא, בסדר, אני אכניס את כל ההשתלמות לדרופבוקס, זאת לא הבעיה. יש טבלה, בדרופבוקס יש, ואם לא, אז הוא נמצא אגב, בגוגל, טבלת משקלים אבסולוטית במשרד החינוך, זה הכל, לא בעיה. אבל לא רשום בשום מקום, אגב, גם זה רשום בחוברת, איך לעשות את החישוב שעכשיו עשיתי, רק בדרך כלל אנחנו כאמור מתפרנסים מאי הבנת הנקרא, או שמישהו לא קורא, גם אנחנו לפעמים לא קוראים או לא מבינים מה אנחנו קוראים, אז פשוט זה היה איזשהו דגש, איך מחושב הפרופיל, ומה עומד מאחורי המערכת שאנחנו משרתים, ומור הסבירה קודם לכן, בסדר? אז ככה אנחנו כאמור מחשבים פרופיל, וכמובן שאת הדוגמה הזאת נכניס לדרופבוקס, ויהיה לכם כדוגמה. יחד עם זאת, אנחנו לא צריכים לנדב את המידע הזה לבית ספר, אוקיי? זה מיותר לחלוטין, כי זה מייתר במידה מסוימת את הקנייה של המערכת שלנו, ולכן כשאנשים שואלים אותי איך מחשבים פרופיל, אני אומר, תלכו לחוברות ותלמדו לבד. באמת, כי אחרת זה מייתר אותנו לחלוטין מהממשק הזה שנקרא תוכנת נתיב, במידה כזאת או אחרת. טוב. אני רוצה ברשותכם לעשות איזושהי העמקה ביחס לבדיקת הפרופיל וכל מיני דברים נוספים. מור דיברה על דוח השוואה, ודוח ההשוואה בא ובעצם אומר, אנחנו רואים פה איזשהו מצג מסוים, BA26, מספר מורים, עלות שעה שבועית, כל מיני דברים נוספים שיש פה מאחורי הקלעים במערכת, ולוחצים על דוח ההשוואה, וראינו שמה שצבוע בצהוב לעומת התכלת יש פערים, אז איפה שמור הרתה לנו היו באמת פערים ביחס להיקפי המשרות של המורים, שזה לא תמיד תלוי בנו, לפעמים זה עניין של ממוצע ארצי, כמו שמור ציינה, ואנחנו תכף נעמיק בעניין הזה, אבל יש פה, תראו, הפלא ופלא, יש פה איזושהי, זה תיכון אליאנס תל אביב, מדר טל, אצלנו במערכת כתוב שיש לה 2 ותק. סליחה, היא בדרגה 2. דרגה 2 זה MA, בסדר? והחישוב של משרד החינוך הוא BA. עכשיו, מה היתרון העצום במערכת שלנו שאנחנו עושים את דוח ההשוואה? כי אנחנו את ה-MA לוקחים מהיכנשהו, מדוחות משרד החינוך, אבל גם את ה-BA אנחנו לוקחים מדוחות משרד החינוך מהיכנשהו. ולפעמים משרד החינוך לא מסונכרן עם עצמו, אוקיי? ואני רוצה להראות לכם את זה. אם אנחנו נכנסים למשל לבדיקת הפרופיל, ואנחנו נכנסים לדוח שנקרא דוח כוח אדם, ולמורה הזאת קראו מדר, אם אינני טועה, נכון? אז אנחנו נגדיל קצת ונרד למדר, מדר טל, ואנחנו רואים שמשרד החינוך, לא אנחנו, קבענו שיש לה מדר טל MA, נכון? זה יש לה, מה? דרגה 2, MA, בסדר? ניקח את אותו משרד החינוך ונלך לדוח חישוב פרופיל. ונלך למדר טל, מדר טל, ויש לה BA. אני בסרט הזה עכשיו מכאן לגבי השופטוז. בדיוק על הדבר הזה, שיש הבדל בין הדוח כוח אדם בהוראה, הרי הם וגם אנחנו, במערכת שלנו, ניזונים מדוח כוח אדם בהוראה. זאת אומרת, החישוב פרופיל הזה ניזון מהדוח השני. וגם המערכת שלנו ניזונה, כן. ואנחנו רואים פה פערים, וזה כן. בדיוק העניין. אז דוח ההשוואה הוא קריטי. עכשיו, מגיע ל-MA אגב, שלא יהיו אי הבנות. כוח אדם בהוראה קבע שיש לה MA. בדוח חישוב פרופיל הכניסו לה BA. עכשיו, אם אנחנו בקצה מדרגה, אנחנו על קצה מדרגה של BA, משהו כמו שמור הרתה, אנחנו על הקצה. וזה לפי ה-MA.
ופתאום יש חישוב פרופיל לפי BA, תבינו את פונקציית המדרגות, אנחנו יכולים ליפול מדרגה רק בגלל שמשרד החינוך שגה בדוח חישוב פרופיל. עכשיו, בדוח ההשוואה, בגלל שדוח ההשוואה עושה לנו הצטלבות בין שני דוחות, רגע כוח אדם ודוח חישוב פרופיל, והוא מגלה את כל הפערים, הוא עושה דוח השוואה בין תלמידים, שזה מצבת התלמידים, ובין מיתר, מה שנקלט בפועל. זה קריטי בליווי שלנו, שאנחנו נתבונן במערכת ונראה כל חודש את הפערים שיש גם של תלמידים, אבל גם של המורים. לא להניח, זה דוח יוצא מן הכלל, דוח ההשוואה. עכשיו, דוח ההשוואה, ומור צודקת, אפשר לעשות רק אחרי שיש חישוב פרופיל. אי אפשר לעשות את זה בתחילת שנה, אין מה לעשות השוואה. הדוח חישוב פרופיל אפשר לעשות בפברואר, במרץ, אבל אז עדיין אפשר לתקן כל מיני דברים ולהעיר למשרד החינוך שיש פערים בין שני הדוחות שהוא מפיק, והוא צריך לתקן את הדברים האלה. אז באמת, תשימו לב, דוח ההשוואה הוא דוח קריטי לצורך הניהול שלנו את הלקוח וההמלצות שאנחנו נותנים, כי זה לפעמים הערך המוסף, העצום שאנחנו מביאים לתוך המערכת, ומאוד מעריכים את הירידה הזאת ממש למיקרו. בסדר? הגן שאנחנו מכינים פה, של דברים שהם קריטיים במהלך שנה, זה למשל משימה שבר תכניס בתוך הגן שהיא בונה, לכן כמלווים נשים לב, לנו כמלווים, מתי אנחנו נוגעים בזה, מתי אנחנו בודקים בזה. זה לא בדיקה שעושים באמת מספטמבר, אבל כשעושים אותה, צריך לוודא שעושים אותה, אחרת אנחנו יכולים לספר. רציתי לשאול איך ידעת במקרה הזה שלמשל נתוני כוח אדם בהוראה גוברים, כי אנחנו מתייחסים לעניין של מורים, כי נגיד ראינו עוד מקרה של פרופיל. לא, אבל במקרה הזה זה גבר. לא, כי הנושא של חישוב פרופיל, שאלה רלוונטית. חישוב פרופיל הוא משהו כלכלי. הוא מחשב בסופו של דבר את הדרגה ותק ואת הפרופיל דרגה ותק של המורים. הכוח אדם זה האישור הפורמלי של משרד החינוך, מה זכאי המורה מבחינת כוח אדם. אלה האישורים שיש, אלה התעודות שלו, בדרך כלל הם לא טועים. בסדר? אני לא זיהיתי הרבה טעויות שלהם. זה גובר, אבל במקרה שלך דוח חישוב פרופיל גבר או כוח אדם? לא, גם שם יש טעות בדוח חישוב פרופיל. שגוי ביחס לדוח כוח אדם בהוראה. ומי הגובר? דוח כוח אדם בהוראה. הוא אמור לגבור, זה בדיוק השיח כן. דוח כוח אדם זה נתונים שמקבלים מכוח אדם במחוז של אותו בית ספר. זאת אומרת, זה ממש הנתונים הכי מעודכנים שאמורים להיות. זה נקודת הייחוס שלנו. טוב, עוד כמה דברים שנעמיק בנושא שנקרא הגיליון הזה פה, המסך הזה. בעצם, על מה שמור דיברה, היא דיברה בעצם על פרופיל אחד, שנקרא פרופיל דרגה ותק. בסדר? וזה ראינו מה המשמעות, ואנחנו יודעים כמה זה עולה אם אנחנו עולים בפרופיל דרגה ותק. אבל יש עוד 3 פרופילים. יש פרופיל שנקרא גמולי השתלמות של המורים. אחוז גמולי השתלמות של המורים, ממוצע. זה פרופיל לכל דבר ועניין. יש פרופיל של שעות גיל של בית הספר, בסדר? האם המורים הם לפני גיל 50, בין 50 ל-55 או 55 ומעלה. כי זה משנה את בסיס המשרה של המורה. והפרופיל הרביעי זה אחוז המורים ברפורמה. 4 הפרופילים האלה הם יוצרים לנו את עלות השעה השבועית הצפויה. זה לא רק הדרגה ותק, בסדר? כי העלות השעה השבועית הצפויה זה יחידת ההמרה של שעות התקן לכסף. אוקיי? עכשיו תשימו לב. יש פה בית ספר, הוא נמצא במרכז הדרגה של BA 26, בסדר? ואנחנו נעלה עכשיו, תסתכלו, 543.1, בסדר? אנחנו נעלה את אשמן אהובה, שהיא מאוד ותיקה. אנחנו נתחיל להעלות אותה, נניח ב4 שעות, בסדר? אוקיי, ב5 שעות. אז מצד אחד, אנחנו לא עלינו מ-26 ל-27, נכון? אבל מצד שני, עלות השעה עלתה. 543.1 ל-543.13. בסדר? אבל כתוב פה נקבל 12,800 לשלב זה לא כדאי. רגע. אני מדבר על העיקרון. רגע, אני לא... רק על העיקרון. כסף. לא. צריך להבין, רגע, לא רק כסף. זה ממש מהאפליקציה שלנו, את כן. השינויים
כן, העיקרון, שקודם כל התוספת הכספית שאנחנו נקבל, הוא לא רק אם אנחנו קופצים מ-26 ל-27. צריך להבין את זה. למה? כי אשמן אהובה, שהיא עם, אחד פה, המיקום היחסי שלה, זאת אומרת, היא מאוד ותיקה, היא דוקטור, אחד עם 35 שנות ותק, פלוס צה"ל, כן? עוד שנתיים צה"ל, אז זה כמעט ותק גם מקסימלי. היא בעוז לתמורה, זאת אומרת, ויש לה שעות גיל, זאת אומרת, כשאנחנו נותנים לה יותר שעות, הממוצע המשוקלל של בית הספר בתחום של שעות הגיל עולה, והאחוז המורים ברפורמה עולה, בסדר? אז אנחנו בסוף... מורים ברפורמה מוריד לך קצת. כן, נכון, אז מקבלים אבל יותר שעות בזה. אבל בסופו של דבר, המשקל שלה עכשיו, כתוצאה מה5 שעות, מביא לנו יותר כסף. זה מה שאני רוצה, מביא לנו עלות שעה צפויה גבוהה יותר ממה שהיה לנו במקור 543.1, בסדר? והדברים האלה, לפעמים זה כן בשליטה שלנו, כי למשל אנחנו לא נמליץ כאמור לעשות מהלך כזה, של להוסיף לה שעות, כי אם אנחנו נוסיף לה 5 שעות זה יעלה 82, והם יקבלו רק 12,800. אבל בהחלט יכול להיות מצב, בסדר? בהחלט יכול להיות מצב, כי מור לא דיברה על זה, היא רק הזכירה, אבל אנחנו יכולים גם להוריד שעות למורים שהם צעירים. עכשיו, זה לא להוריד שעות באמת מהם, אלא אם זה בית ספר 6 שנתי, לבוא ותשימו לב לזה, וזה מאוד חשוב בייעוד שלנו, להעביר שעות מחטיבה עליונה לחטיבת ביניים. בסדר? בית ספר 6 שנתי, לפעמים המורים מלמדים גם בחטיבת ביניים וגם בחטיבה עליונה, אבל בחטיבת ביניים אין פרופיל, רק בחטיבה עליונה. אז בואו נראה, ניקח דוגמה, בסדר? ונאפס פה את השינויים, ונהפוך את המיקום היחסי, בסדר? הפכנו את המיקום היחסי, אז אנחנו מתחילים במורים החלשים ביותר, בסדר? ואנחנו יורדים למורים הכבדים ביותר. עכשיו יש לנו פה את דנה לציע, ואנחנו נוריד שעות. אוקיי, אני אוריד 5 שעות, בסדר? מה זה דרגה 7? דרגה 7 זה מורה בכיר. אוקיי? אז תראו פה, עלינו מ-543.1 ל-543.19, בסדר? כתוצאה מהורדנו למישהו שעות, בסדר? שהוא חלש במערכת, אז הוא משפיע פחות על הפרופיל, בסדר? משפיע פחות, אז זה מעלה את הממוצע המשוקלל, ואנחנו לא נגיד תשלמו 5 שעות פחות, אלא נגיד, אפשר לבוא ולהגיד, האם סאול עובדת בחטיבת ביניים, תשקלו, ואי אפשר לעשות את זה באמצע השנה, תשקלו להעביר אותה בתחילת שנה, שהיא תעבוד בחטיבת ביניים 5 שעות ופחות בחטיבה העליונה. ואתם תקבלו 11,500 שקל יותר. עכשיו, אני אומר שוב, לא, אתם לא יכולים להקטין את השעות, אבל תמצאו את התמהיל הנכון בין חטיבת ביניים לחטיבה עליונה. זה מאוד מאוד רלוונטי בייעוצים שלנו, בסדר? איפה הוא שם את המורה, וזה דברים שאפשר לעשות... איך בא לידי ביטוי השאלה ושאלת מורים במצב הזה? אין פה שום ביטוי לשאלה והשאלה. אפס ביטוי. המורים שהם בשאלת מורים, הם פה, מי שנמצא פה בסולמית, הוא בשאלה, הוא משוקלל כבר בפנים. השאלת מורים לא שייך פה, כי הוא שייך לחטיבת ביניים, והמערכת הזאת לא מטפלת בפרופיל חטיבת ביניים. בסדר? רק בחטיבה העליונה. בסדר? אז תשימו לב שאפשר גם לשחק עם הדבר הזה, כפי שמור אמרה, אני לא אוהב את המושג הזה לשחק, כי באמת זה לא איזשהו משחק. בסוף זה כלכלת חינוך, ואנחנו משקפים את הפדגוגיה בראי המספרים, אבל לפעמים אנחנו יכולים להשפיע על השיקול הפדגוגי בראי דרך חשיבה של מספרים, בסדר? עוד דבר חשוב, שבאמצע השנה, אני מאפס פה את השינויים, ברשותכם, ובא מנהל בית הספר והוא אומר, אני חייב להביא את הילדים שלנו לתוצאה במקצוע ספרות מורחבת, אנחנו צריכים עוד 5 שעות שבועיות, בסדר? חייבים עוד 5 שעות שבועיות. ואז אני יכול לבוא כיועץ, ואתם באים כיועצים ואומרים, אוקיי, מי הם המורים
לספרות. ואז הוא אומר, יש לנו 5 מורים לספרות. אתה שואל, אנחנו שואלים, האם יש לכם איזושהי העדפה מבחינה חינוכית, מבחינה פדגוגית? והוא יגיד, לא, אני אדיש, כל אחד מהם. נהדר. בואו ניקח עכשיו את 5 מורים לספרות, ונבדוק עלות תועלת, בסדר? כי למשל, ניקח את אברהם מסנדרה, בסדר? אז היא צריכה היא מורה לספרות, אנחנו נוסיף לה 5 שעות, והמצב הוא כזה, אנחנו נקבל 9,100 ונשלם 59,000, בסדר? אוקיי? אפשרות אחת, שהוא ידע מזה. אפשרות שנייה, שאנחנו ניקח את אבינדוב גיא, ואנחנו נוסיף לו 5 שעות, בסדר? נשלם 46, נקבל 9,400. יש מקומות שהפער פה הכי קטן, בסדר? לפי המורה. ואז אנחנו נגיד לו, תמיד יהיה מצב שזה כאילו כלכלית, הוא יצטרך לשלם יותר ממה שהוא מקבל, אם אין שינוי משמעותי בעלות השעה השבועית. השאלה למי? השאלה היא למי. איפה אתה ממזער בעצם את הנזק במרכאות כפולות כתוצאה מה5 שעות האלה? אז אפשר ממש לבדוק מורה, איפה הכי משתלם לו, אם יש אדישות מן הסתם, אדישות פדגוגית, למי לתת את השעות האלה. זה ברור? כל נושא של מערכת שעות זה למנהל בית ספר, שם רגע בצד כל נושא הכלכלי, זה כאב ראש מטורף, זה מטריצה כמעט אינסופית של נתונים ויכולות ושיטות ופיצולים ועניינים וסיפורים. אני אומר, השיטה הזאת היא יכולה להיות רלוונטית באמת רק אחרי שהוא סיים את הכל, וקודם כל סידר לעצמו את זה פדגוגית. גם שם אני לא רואה עד כמה הוא מצליח לשחק עם זה, אלא אם כן זו תוספת, כמו שאתה אומר, פיקטיבית, שבא ואומר, לא חושב שאם התלמיד פה בצד, זה לא באמת להתחיל להשפיע על כל מערכת השעות, כל שינוי כזה זה נגררת של המון שינויים אחרים בתוך מערכת פדגוגית שלמה. או אם הוא רוצה לקלוט, המנהל רוצה לקלוט מורה חדש, הוא מתלבט עכשיו בין 2 מועמדים, אתה יכול לעזור לו פה, ממש לשים בסימולציה, אבל אני קצת מתקשה לראות בפרקטיקה, המשחק הזה של השעות. זאת אומרת, אנחנו יכולים לבוא לנהל בית ספר, אבל להתחיל להגיד לו בוא תזיז, תוסיף, תוריד, זה הזמן, הם בכלל זה הזמן. תראה, קודם כל, בשביל זה יש סימולטור, שמור הרתה שאפשר להשפיע על זה לפני שמחלקים את כל השעות. דבר שני, כבר יש בתוך המערכת, זה נכון שאם אנחנו לקצה מדרגה, בסדר? ומור הרתה דוגמה שהיא מוסיפה 4 שעות, והפרופיל עולה למישהו אחד, למורה אחד. לפעמים השיקול הוא, תן לו עוד משהו לעשות, תן לו עוד איזה תפקיד או משהו כזה, ולא משנים את כל מערכת השעות, מוסיפים לו 4 שעות, וכולם יוצאים נזכרים מהמהלך הזה. זה לא שכל הבית ספר פה מתהפך, אלא המורה מקבל עוד 4 שעות, הוא עושה איזשהו תפקיד, אתה יודע מה, אפילו, שב, אל תעשה שום דבר. פה בנקודה הזאת, שיש ביקורת משרד החינוך, מבקשים גם עוד מערכת שעות, נכון, לוקחים את התלוש שכר של המורה. נו בסדר, נותנים לו שעות תפקיד. כן, כן. לא, ברור. איזשהו תפקיד. זה כדאי לכולם. אתה תרוויח עוד 4, והתלמידים יקבלו עוד איזושהי מעטפת, ואנחנו נקבל את הדלטה בין העלות לתועלת. עכשיו, עוד העמקה מסוימת. כל הנושא שנקרא, שמור הרתה פה, שעות ביחס לתקן הפרונטלי, אחוז ביחס לתקן הפרונטלי, ואחרי זה כולל עוז ותלן, ואנחנו רואים פה בית ספר שנמצא ממש ממש מאוזן, כולל עוז ותלן. הוא נועד בעיקר בשביל ביקורת של משרד החינוך, שלא יהיו אי הבנות. בסדר? כל הנושא הזה של 94% שאנחנו מבקשים מבתי הספר, וזה תמיד יצבע את זה גם באדום באופן אוטומטי אם אנחנו מתחת לתקן, וזה בעצם מאותת לנו שיש פה בעיה, זה לטובת ביקורת. כי אם לא הייתה ביקורת של משרד החינוך, ומשרד החינוך היה אומר, תחלקו מה שאתם רוצים, אני נותן לכם משאבים, תחלקו כמה שאתם רוצים, כל הדבר הזה פה לא היה. זה לא מעניין. אני מסתייג מזה. אוקיי, תסתייג, אבל לא עכשיו. לא, יש לזה
ערך מוסף נוסף. ברור שבתי הספר חייבים לשלוט בשעות שהם נותנים, אבל אם פתאום בית ספר איבד את עצמו לדעת ונותן פה עודף שעות, הוא אמור לממן את זה, הוא לא מקבל עבור זה, הוא מממן את זה, הוא צריך לדעת שהוא מממן את ה-0.68 האלה. זאת אומרת, יש פה יתרון נוסף בדבר הזה, זה לא רק לטובת הביקורת. בסדר, נכון. הוא יחסית דווקא יותר למינוס מאשר לפלוס. לא, אבל אני אומר, אבל אם בית ספר עכשיו מכניס את היד לכיס, הוא צריך להיות מודע שהוא מכניס את היד לכיס ומוציא כסף, מעבר למה שהוא נותן. אז אני נתקלתי גם בזה. תראה, בדרך... רגע. בדרך כלל, קודם כל, בדרך כלל, חשבון בנק לא טועה, אוקיי? התזרים המזומנים בסופו של דבר לא טועה. הוא מקבל X והוא מוציא X פלוס, והוא יודע אז הוא יבין בעצמו. אבל אני אומר, הערך המוסף העצום, באמת, הוא ביקורת של משרד החינוך. ויש ביקורות רנדומליות בלי סוף, שמשרד החינוך בא והוא בודק, אז על מנת שהם לא יהיו בחשיפה. לא יהיו בחשיפה לביקורת, רצוי באמת להתייחס לעניין הזה, וכמובן שכולל עוז ותל"ן, וקובי צודק שמור זה התפקיד בעיקר שלנו ושל היועצים, מי שמלווה, לראות שמי שמשתמש במערכת, אם זה אנחנו או אם זה הבית ספר לבדו, שבסופו של דבר, אם בית ספר נותן תל"ן, להכניס שם את כמה הוא גובה תל"ן שהוא מכניס לחוזר התשלום, למה שנקרא פיק תשלומי הורים, בסדר? את כמות הכסף שהוא גובה, שאצלנו זה מתרגם לשעות, כי משרד החינוך מסתכל על זה, מתבונן על זה ואומר, אני בודק אתכם בביצוע בניקוי שעות תל"ן. זאת אומרת, הוא אומר, אתם גביתם תל"ן, אבל אני בודק אתכם מול הביצוע פחות השעות תל"ן שאתם גביתם, ואת זה אני בודק מול התקן והביצוע. ולכן יש חשיבות באמת שכל הנתונים יהיו בפנים, ושאנחנו בקטע הזה אנחנו לא נטעה אף אחד. אז זה ביחס לעניין הזה. יש עוד דבר חשוב, וזה שצריך להבין שהפרופיל בחמש שנים האחרונות הוא פרופיל לא סטטי. פעם הוא היה סטטי. זאת אומרת, היה דרגה וותק וגמולים והכל, והוא היה סטטי לכל השנה. משרד החינוך שינה את אופן חישוב הפרופיל והוא דינמי. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם משנים במהלך השנה את העסקה של המורים, הוא עושה בסופו של דבר שקלול של הפרופיל עם השינוי בתוך השנה. אוקיי? הוא עושה את השינוי, ואז אפשר לראות בדוח חישוב פרופיל, כשהוא מחשב, אפשר לראות מספר שורות של מורה, שמתאריך זה עד תאריך זה הוא עבד בהיקף של 24 שעות, ומהתאריך הזה עד התאריך הזה הוא עובד 23 שעות, וזה משפיע על הפרופיל. עכשיו, המערכת שלנו לא יודעת לעשות את זה אוטומטית. היא לא יודעת לעשות אוטומטית, ולכן... לפני הדוח חישוב פרופיל. סליחה? לפני דוח חישוב פרופיל. אז בואו ניקח סתם דוגמה, פה דוגמה ניקח את קלינר דורית, ולוחצים על העיפרון, תשימו לב שיש פה שינוי היקף משרה. יש פה משהו ידני, שאנחנו יכולים להכניס, בית ספר יכול להכניס, אנחנו ממעטים לכוון את בתי הספר למקומות האלה, אני מודה, ואחרי זה יש הפתעה, קיבלו פרופיל יותר נמוך ממה שצפינו, או שמערכת מראה, ואז שולחים את זה למור, ומור הולכת ובודקת, והיא אומרת, כן, הם שינו היקפי משרות, בסדר? אבל פה יש אפשרות ממש להכניס בשינוי היקף משרה, בתוקף מי עד היקף משרה, גם היקף משרה ארצי, שתכף נדבר על זה, בכל אחד ואחד את השינויים שיש, עדכון, ואז המערכת שלנו מחשבת את הפרופיל, את העדכונים בין התאריכים האלה והאלה, ככה בין התאריכים, ואז הוא עושה ממוצע משוקלל של סך העסקה, אם זה ברור. אבל זה חשוב מאוד שאנחנו נשתמש בזה, או לכוון את הלקוח שהוא ישתמש בזה, שלא יבוא אחרי זה בטענות. בסדר? שהוא לא יבוא בטענות. בסוף זה פרופיל שנתי. נכון. כל מה שאתה מדבר עכשיו, זה רק מדי שאנחנו שמים לב שבעצם בית ספר נמצא בקצה של אחד מהפרופילים? לא. או בעלייה לא, בכלל. אז אם עכשיו בית ספר נמצא כמו שאצלך עכשיו באמצע המדרגה של 26, כן. לא בקצה, עדיין אני אבדוק לו כל חודש וייכנס ויבדוק את הפרופיל של המורים שהוא לא משתנה?
או יציע לו הצעות לייעוד, לא, מה שחשוב הוא שאם בית הספר, כרגע הוא נמצא פה, אנחנו נמצאים בחודש יולי, כולם יצאו לחופש, אבל תחילת שנה הוא יכול להראות פה 26, ובינתיים בספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, בתי הספר עושים שינויים, בסדר? והוא ייפול ל-25 ואנחנו חיים בסרט. ואנחנו אומרים לו 26 והוא יושב על 25. בעצם צריך לשאול אותו האם יש לך... כי יש 8 מורים כבדים שהוא שינה את היקף משרתם, כי כולם ביקשו באופן תיאורטי לצמצם. אם יש לך איזה שהם מורים... בדיוק, זה חלק מדיאלוג שלנו, דיאלוג מקצועי שאנחנו צריכים להיות ערים לו. בסדר? זה הכל אוטומטי פה, אבל אנחנו צריכים בכל זאת להזין אותם ולשאול ולכוון אותם. שיש כבר דוח חישוב פרופיל, ואנחנו טוענים אותו למערכת, הנתונים כן יופיעו כאן. אנחנו מדברים לפני שיש דוח חישוב פרופיל, לדעת למה לצפות. אנחנו עושים את הסימולציה לקראת. זה יכול להתעדכן במהלך השנה. כאילו נגיד לו לדעת... בגלל ששינו אחוזי משרה כאלו. כן. עכשיו, אותו דבר גם לגבי שינוי בדרגה, בסדר? שינוי דרגה. מורה מקבל פתאום באמצע השנה. בדיוק, בסדר? קיבל באמצע השנה, עלה מ-BA ל-MA, בסדר? זה גם משהו שאתה יכול לשאול אותם כבר מההתחלה, אם אתה יודע שיש מורים כאלה בדיוק. ותכניס את זה ידנית? כן, כן, בסדר? וכמובן שיש את הנושא של העסקה נוספת, שלפעמים אפילו, זה אחד הדברים שהכי מפתיעים אותנו אגב, ואין לנו פתרון הרמטי לעניין הזה, כי משרד החינוך מסתכל לפי תעודת זהות של מורה, והוא אומר, אני מאתר שהוא עובד ב3 מוסדות שונים, ומותר לו. אבל בסופו של דבר, כשהוא לוקח את כולם והוא סוכם את כולם, הוא עבר את מקסימום המשרה, שזה באופק חדש, זה 117%, בעוז 124%, אם אין אישור החרגה, ומי שעובד גם וגם, גם באופק, גם בעוז, 117%. עכשיו, אם מספיק שהוא עובד 120%, בסדר? ללא איזשהו אישור, בסופו של דבר, כמו שמור הרתה, זה מוריד לנו, וזה חלק מהכתומים, שמשרד החינוך מאתר, והוא מחשב פרופיל בפחות. עכשיו, אם אנחנו לא יודעים את זה מראש, את הנתון הזה, ולפעמים אפילו בית ספר לא יודע מראש, כי המורה עובד אצלו, והוא לא יודע שהוא עובד בעוד מקום. הוא עד כדי כך, הוא עובד אצלו משרה מלאה, אבל הוא הולך לבית ספר אחר, והוא עובד שם עוד חצי משרה. מסתדר עם זה איכשהו. זה מסתדר עם בית ספר, זה מסתדר בבית ספר השני, יש לו 150% משרה, זה חורג מכל... ואז משרד החינוך קולט את זה בדיווח של המצבות, והוא גוזר על כל בית ספר בעצם, גם על הבית ספר שלנו, גם על הבית ספר השני, הוא גוזר גזרה ואומר, אני לא מחשב לכם את מה שאתם דיווחתם, והוא מוריד באופן יחסי את היקף המשרה עד למשרה המלאה, ואנחנו לא מודעים לזה, וזה קורה ל3, 4, 5 מורים, ואופס, הפרופיל צונח, בלי שאנחנו בכלל בשליטה של העסק הזה, ואז מתברר, ומור אומרת בדיעבד, אחרי חודש, אנחנו זה, רגע, אבל יש לו, הוא חורג מהמותר. מה? לא, אבל בשלב מסוים הוא מפסיק לקבל שגיאה, וזה נהפך להיות כתום. הכתום זה לא אומר שזה מאושר. הכתום אומר שחישבו בסופו של דבר פחות ממה שבסופו של דבר מה שאנחנו מדווחים. עכשיו, אם אנחנו נכניס מראש את ההיקף המשרה הארצי שלו לתוך המערכת, בסדר? והאם הוא באופק כן או לא, ואז הוא יודע, בסופו של דבר המערכת מחשבת את זה נכון, אוקיי? זאת אומרת, מבחינת השכל של המערכת, המערכת הזאת יודעת להתמודד עם כל השינויי דרגה ושינויי היקפי משרה והעסקה ארצית. אבל אלה דברים לצערי שהם חייבים להיות ידניים, בסדר? וזה חלק מהשיח שלנו כשאנחנו מייעצים ואין לנו פתרון שהוא לווייני לטובת העניין הזה, לצערי הרב. לא, אין פתרון אחר. אפשר שנייה רק את האחוזים שוב, באופק 117, בעוז 124%, ומי שעובד גם וגם 117%, וכל זה הוא הפרוטוקול, ואפשר לבקש אישור החרגה, ואם זה מאושר, זה מאושר, ואם זה לא מאושר, אלה הקריטריונים. בסדר?
אוקיי. רק שנייה. אוקיי. בואו נלך רגע לעניין התלמידים. כמו שמור אמרה, יש לנו פה את הגדרות בית ספר, ויש לנו נתוני תלמידים, ונתוני התלמידים מתעדכן כאמור אחד לשבוע. אנחנו מקבלים את זה באופן אוטומטי ממערכת שנקרא כספת של משרד החינוך. הוא שואב את זה אוטומטית ללא נתוני תלמידים. אגב, אני לא זוכר איפה זה נראה, הפקת דוח תלמידים. לא, מור, איפה הדוח של משרד החינוך? איך שזה נראה? בבקרה של תלמידים. בקרה? רק שנייה. אנחנו מקבלים את זה ממשרד החינוך בצורה כזאת, בסדר? איקסים ו-12 ו-5 וכל מיני דברים, אין פה שמות. זאת אומרת, זה איזשהו מין ג'יבריש כזה מבחינתנו, וטוב שכך. זה מתורגם אצלנו למצבת תלמידים, בסדר? עכשיו, מצבת התלמידים הוא דבר במהלך השנה שהוא דינמי. אני מזכיר לכם, ואנחנו מכינים עכשיו, איפה אני מחבר את העניין הזה? לתקציב שאנחנו מכינים. מי שעושה בניית תקציב הכנסות בלבד, או הכנסות והוצאות, אנחנו בונים תקציב בדרך כלל עד סוף מאי. ועושים עדכוני תקציב בספטמבר, אוקטובר, מקסימום. ואז אנחנו כאילו נועלים את הבקרה. נועלים את הבקרה ואומרים, זה נקודת המוצא, עכשיו אנחנו נסביר. אבל בינתיים הדבר הזה שנקרא מצבת התלמידים הוא דינמי. ילדים באים, ילדים עוזבים. ילדים בכיתה י' בפרט עוברים ממגמה למגמה. ב3-4 חודשים או 5 חודשים הראשונים של השנה, ילד התנסה במגמה טכנולוגית, הוא אומר גדול עליי, אני הולך למגמה עיונית. יש ילד שהולך למגמה עיונית, הוא אומר משעמם לי, אני הולך למגמה אחרת. והדברים האלה קורים פחות בי"א י"ב, אבל זה קורה. כיתה נופלת. בסדר? כי יש לנו פחות תלמידים מתקן הכיתות המיוחדות, אם זה בכיתה החינוך המיוחד, ואם זה בכיתות המב"ר, אתגר וכדומה, בסדר? והדבר הזה הוא דינמי ומשתנה כל שבוע באופן כללי, יכול להשתנות כל שבוע, אבל האפליקציה שלנו לא משתנה. האפליקציה לא תוכנת נתיב, האפליקציית התקציב ששם אנחנו עושים את הניהול של הלקוח. ואז בעצם יש לנו מציאות כזאת, אנחנו פעם אחת עושים בקרה בין התקציב שאנחנו הכנו בחודש, נניח נעלנו את זה באוקטובר-נובמבר, ובין הביצוע, אבל אנחנו לא יכולים רק להסתפק ולהגיד, אוקיי, יש לנו פער של ככה וככה, כי המציאות עולה לדמיון שלנו כשהכנו את התקציב. יש לנו יותר תלמידים או פחות תלמידים, כי הוא דינמי. הוא קרה בחודש דצמבר, ינואר, פברואר, מרץ, עזבו תלמידים, ואנחנו צריכים בעצם לעשות 3 השוואות. השוואה שתיים, אחת, מה שהכנו מול הביצוע בפועל, אבל הביצוע בפועל יכול להיות תואם את המציאות שלהם. כי המציאות שלהם באמת, הביצוע בפועל במיתר, הוא תואם מציאות שאנחנו לא הכנסנו לתקציב. זה ברור לכולם. גל? כן. אוקיי, לא, ככה, אני לא רוצה סליחה. אז זה צריך להיות ברור שאנחנו צריכים לפרשן בסופו של דבר את הדוח הזה, ופעם אחת להגיד, חבר'ה, נכון, לעומת התוכנית, אנחנו במינוס 5 תלמידים, אבל אז הם אומרים, רגע, אבל במציאות, באמת יש 5 תלמידים פחות, כי זה ילדים מפונים השנה, כי זה ילדים כאלה, זה ילדים עזבו, ילדים שעשו מעבר דירה, רילוקיישן, לא יודע, כל מיני סיבות. ולכן יש חשיבות בלתי רגילה, כשאנחנו עושים בקרה, והיא המדויקת בין מיתר ובין זה, אבל להסתכל על אלה שאנחנו עושים להם ליווי תקציבי,
ולהסתכל מה אנחנו תכננו, כי לא תמיד מה שתכננו זה תואם את המציאות, וזה חשוב. שהכנסתי את טבלת המיקוד מנהלים, שהיא בעצם משוואה 3 עמודות. יש שם תכנון, יש שם ביצוע, שזה מצבת, ויש מיתר, ואז בעצם אתה רואה את 3 הפרמטרים האלה בבת אחת, ואתה מבין שאלה הנתונים בין המיתר לבין מה שקיבלת, הכסף שקיבלת, המצבת זה מה שבעצם מופיע לך, וזה מה שאתה אמור לקבל, לבין התכנון שקיבלנו. וזה אתה מציע באזור ככה לדייק את זה מאוקטובר-נובמבר, כי עד אז זה garbage time כזה שפחות רלוונטי. עד אז זה שינוי. כן, זהו, שאלה עד מתי אתה עושה את התכנון הזה. את הבדיקה עד מתי? לא. הבדיקה תמיד אתה עושה. תראה, תקציב, בסופו של דבר תקציב חייבים לנעול מתישהו, בסדר? ודיברנו על זה שלדעתי מכינים תקציב עד סוף מאי, בסדר? אם זה תקציב כולל. מי שעושה רק בקרת הכנסות, אז יש כאלה שמושכים את זה גם לספטמבר. אבל תקציב בדרך כלל עד סוף מאי, כי יש תאריך קובע של ה-31 למאי לצמצום משרות מורים, מסיבות כאלה ואחרות, תקציביות, פרופסיונליות וכאלה. אז עד 31 במאי בדרך כלל אנחנו מכינים תקציבים למי שעושה תקציב כולל של הכנסות והוצאות. אנחנו עושים את זה עד סוף מאי, מטייבים את התקציב הזה עד ספטמבר, בסדר? עד ספטמבר, כשפותחים את השנה יודעים, המנהלים, מנהלות יודעות פחות או יותר מה מציאות, אבל המציאות האמיתית קורית באוקטובר, נובמבר, בסדר? שעכשיו יש ילדים לא נקלטו בבית ספר מבחינה חברתית, יש ילד שלא נקלט במקום אחר, אז הוא רוצה לעבור. הדברים האלה הם קיימים והם בועטים, ולכן אנחנו בדרך כלל עושים עדכון תקציב עד סוף נובמבר, ועם זה אנחנו עובדים. בסופו של דבר כל השנה בסוף נובמבר, וזה צריך להיות חלק מפרוטוקול של עבודה של היועצים שלנו פה, שלכם. מי שבונה תקציב צריך לדעת את השלבים האלה, סוף מאי, תחילת ספטמבר, לטייב עד תחילת ספטמבר, ונובמבר עדכון תקציב ומתחילים לעבוד. אני לא מתייחס לכאלה שאנחנו עובדים איתם מול רשויות מקומיות, שהם עובדים לפי שנה קלנדרית, ואז מבחינתם זה רגע אחד, בינואר, בדצמבר 24, הם כבר רוצים לדעת מה קורה בספטמבר 25. והמנהלים אומרים, חבר'ה, אתם השתגעתם, רק התחלתי את השנה, מה אתם מדברים איתי על השנה הבאה? אין לי שמץ של מושג. לך תתמודד עם הרשות. יש פרוגרמה מסוימת. בדרך כלל לוקחים את השנה הקודמת של ספטמבר כן. ודצמבר, ומתאימים אותה לשם, ואז בעדכון תקציב. עושים באוגוסט עדכון תקציב. כשאתה יודע... תקציב לשנה הבאה במאי, הרי הוא אומר. יש לך הזנת כיתות, אתה יודע שהגן הזה הוא עם 30 ילדים. לא, אתה לא מדבר על גן, אנחנו מדברים על תיכונים. לא, אתה מדבר על יסודי. לא, עזוב יסודי, כיתה ח', אתה מכיר את השאלה מה הם מקורות ההזנה? אני אגיד לך מה קורה ברשויות מקומיות שיש כמה בתי ספר. יש ועדת גמישות. וועדות הגמישות מאפשרות מעבר תלמידים לא לפי המיפוי שלהם. ואז ילד שלומד פה רוצה ללמוד שם, ואז יושבים עם כל חכמי הפדגוגיה, יחד עם המשפחה ויחד עם זה, ואומרים, כן, אנחנו מאשרים לכם מעבר, ופתאום מאשרים מעבר ל-20 ילדים. 20 ילדים זה 35 שעות. והולך עליך כל התקציב עם 400,000 שקל. הדברים האלה קורים. זה בעיקר כשיש בית ספר בודד ואין להם אלטרנטיבה, חוץ מללכת ליישוב אחר, אז יש לפעמים זה קורה, אבל כשיש בתוך רשות ומדיניות של ראש רשות לאפשר להורים לבחור, יש עם זה אישו. בסדר? יש אישו עם זה. בסדר? זה קורה בהרבה בתי ספר, זה גם קורה בעמק חפר. בסדר? אז צריך לשים לב לדברים האלה. בואו נדבר רגע, שאלות אגב, אם יש.